איך מקליטים נכון דיבור למצלמה? למה הסאונד צורם? למה לא מבינים מה הוא אומר? בסרטון הבא אני הולך לדבר על סוגי מיקרופונים שאפשר להשתמש בהם כדי להשיג את התוצאה הטובה ביותר בהקלטה של דיבור למצלמה. איזה מיקרופון לבחור, באיזה סיטואציה, ואיך למקם אותו נכון. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיוטוקס. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טוטוריאלס, טיפים, טריקים וסקירות על מוצרים מעניינים מעולם האודיו. אז אם אנחנו חדשים לכם, תרשמו לערוץ, תעשו סאבסקרייב ותקבלו התראות על סרטונים חדשים. בואו נתחיל. דבר ראשון שחשוב לציין, שלבחור את המיקרופון הנכון לצילום הוידאו שלכם הוא קריטי. כשלא מבינים את הדובר או כשהסאונד צורם ולא נעים, איכות התמונה לא תפתור את הבעיה. לעומת זאת, כשהסאונד איכותי, נעים וברור, אנחנו הרבה יותר סלחניים לאיכות התמונה, שאני כמובן לא מזלזל בחשיבות שלה. ישנם 4 סוגים של מיקרופונים עיקריים, בהם אני משתמש כדי להשיג את התוצאה שאני רוצה בהפקות וידאו. מיקרופון למצלמה, מיקרופון שוטגן, מיקרופון לבליר, מיקרופון דש, ומיקרופון אולפני, דיאפרגמה גדולה. הבחירה תלויה בסוג הוידאו שאתם מצלמים. אם כי באופן אידיאלי, עדיף שיהיה לכם את 4 הסוגים זמינים, בדיוק כמו שצלמים מחזיקים סוגים שונים של עדשות, כדי להתאים את העדשה הנכונה לכל סיטואציה. המיקרופון הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא מיקרופון שמתקינים על המצלמה, שהוא מאוד ורסטילי, פשוט להתקנה, לא דורש ציוד משלים, ומתחבר בקלות כמעט לכל מצלמה. דבר שחשוב לזכור, כדי שהסאונד יהיה טוב ונקי מרעשי רקע, אנחנו צריכים להיות קרובים למקור הסאונד, בערך 1 או 1.5 מטר, אפשר קצת יותר רחוק במקומות שקטים עם אקוסטיקה טובה. המיקרופון מתאים לצילום רעיונות של אדם 1 או 2, צילום דינמי של אנשים שונים רנדומלית, כמו מברכים בחתונה למשל, וידאולוגים, צילום עצמי וקרוב של סרטונים ליוטיוב. המיקרופון שאני משתמש בו לאחרונה הוא אודיו-טכניקה AT8024. למיקרופון הזה יש יתרונות חשובים, כמו בורר בין הקלטת סטריאו רחבה אל מול מרקם קליטה כיווני ומונופוני, חיתוך תדר נמוך כדי לנקות רעשים של רוח ועברות כמו בית ופה, וגם מתג כיבוי כדי לחסוך בסוללה כשלא מצלמים. וכמובן שיש עוד מיקרופונים טובים למצלמה שיעשו עבודה מצוינת, כמו MKE 400 של סנייזר ו-Rode NTG, ועוד דגמים שונים לתקציבים שונים. המיקרופון הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא מיקרופון שוטגן, מכונה גם בום. מיקרופון שוטגן הוא כיווני ביותר, זה אומר שהוא קולט מצוין את מה שמולו, ומנחית משמעותית סאונד מהצדדים. קולט מצוין את מה שמולו, מנחית משמעותית סאונד מהצדדים. מה שלמעשה מאפשר הצבה רחוקה יותר, ומיקוד מדויק יותר במה שאנחנו רוצים להקליט, תוך כדי הפחתת רעשי רקע מהסביבה. בום מתייחס לעובדה שבדרך כלל בהפקות וידאו יש טכנאי שמחזיק את המיקרופון על מוט בום, כמו שאתם רואים בתמונה למשל, על מנת להקליט סאונד בסצנה דינמית, שיש כמה אנשים או שחקנים, ומאפשר הצבה הכי קרובה למקור הסאונד, מבלי להיראות בפריים, למעשה בתמונה המצולמת. זה גם אחד המיקרופונים הפופולריים ביותר בצילום רעיונות, כשרוצים להציב מיקרופון הכי קרוב לדובר. שוב, מבלי שיראה בפריים כמובן. מיקרופון השוטגן שאני משתמש בו לאחרונה הוא AT8035 של אודיו-טכניקה, ויש עוד מיקרופונים טובים שיצא לי לעבוד איתם כמו DPA 4017, Rode NTG וסנייזר 416 האגדי. כמובן שיש עוד דגמים לתקציבים שונים. חשוב לזכור שמיקרופון שוטגן הוא קונדנסר, מיקרופון קיבולי שזקוק לקדם מגבר ומתח פנטום ייעודי, כך שתצטרכו כרטיס קול או מקליט שטח כמו זום H6 למשל כדי להפעיל אותו. עוד דבר שחשוב לדעת שתצטרכו להקלטה עם שוטגן, מה שבדרך כלל גם מגיע עם המיקרופון, הוא מגן רוח שמפחית משמעותית רעשי רוח שעובדים בחוץ. כמו שאתם רואים, אנחנו לוקחים את מגן הרוח, אנחנו מלבישים אותו על המיקרופון, וכשאנחנו עובדים בחוץ הוא יכול לעזור לנו מאוד. במיוחד שהמיקרופון קרוב לדובר, הוא יכול גם למנוע כל מיני הברות חזקות כמו בית ופה שדיברנו עליהם קודם. סוג המיקרופון השלישי שאני רוצה לדבר עליו הוא מיקרופון דש, כמו שאתם רואים כאן, או כמו שנהוג לקרוא לו, לבליר מייקרופון. מיקרופון דש שמיש ביותר כשרוצים להקליט מישהו שמדבר וזז בו זמנית, כמו בתוכנית בישול למשל, כשהשף מדגים וזז ממקום למקום, פאנל של מספר אנשים שכל אחד מדבר בעוצמה וצבע שונים, כשרוצים להתגבר על רעשי רקע על ידי הצבה קרובה ככל שניתן של המיקרופון לדובר.
חשוב לציין שהאיכות של מיקרופונים כמו דש וקשת, מה שנהוג לכנות מדונה, חשובה מאוד. מיקרופון מדונה, למי שזוכר, נדגים אותו אחר כך. ולמה היא חשובה מאוד? כי לרוב המיקרופונים האלה קטנים מאוד, ויותר קשה לייצר מיקרופונים שנשמעים כמו אחריהם הגדולים יותר, ולכן לא הייתי מתפשר על איכות המיקרופון מהסוג הזה. כדי לאפשר תזוזה חופשית של הדובר, כדאי מאוד לשדך למיקרופון הדש או המדונה, משדר ומקלט אלחוטיים. המיקרופון שאני משתמש בו הוא DPA 4080, שהוא בעל מרקם קליטה קרדיואד, כיווני, ומערכת אלחוטית של שור ULXD. ישנם סטים טובים שניתן לרכוש בתקציבים שונים, כמו סנייזר G4, רודלינק, פילמייקר קיט, ועוד רבים וטובים. כמו שהזכרתי קודם, מיקרופון מאותה משפחה הוא המדונה המפורסם, שבדרך כלל משתמשים בו לדובר או מנחה בכנסים או הרצאות, כמו בטד למשל למי שמכיר, אבל החיסרון שלו בהפקות וידאו הוא שרואים אותו בפריים, ממש על הפנים של המצולם. בואו נראה ונשמע. אז היתרון של המיקרופון הזה למעשה שאפשר להציב אותו קרוב מאוד לפה של הדובר, וככה הכל נשמע ברור ונקי, בלי רעשי רקע או כמה שפחות רעשי רקע. החיסרון שלו זה שכמו שאתם רואים אותו בפריים. הוא נמצא על הפנים של הדובר, וזה מאוד מאוד בולט וברור. יש מיקרופונים מדונה דקים יותר, יש כאלה אפילו בצבע העור, אבל עדיין לא תמיד מתאים בסרט שלנו לראות את הדובר עם מיקרופון, והרבה פעמים אנחנו רוצים אותו חופשי, לשמוע אותו טוב, בלי לראות מיקרופון עליו או לידו. עוד מיקרופון דומה בצבע ומרקם הקליטה שלו הוא הגוזנק. הגוזנק הוא מעין מיקרופון דש שמחובר למוט גמיש, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו. בדרך כלל הוא יהיה קרדיואד או סופר קרדיואד, שזה מעיד על זווית קליטה צרה ביותר, והשימוש שלו יהיה בעיקר כמיקרופון נואם על פודיום באירועי חברה וטלוויזיה. אתם יכולים לראות אותו הרבה בכנסת. סוג המיקרופון האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא מיקרופון אולפני, כמו שאתם רואים כאן, עם דיאפרגמה גדולה, למשל ה-AT4033A של אודיוטכניקה. לדעתי סטודיו מייק עם דיאפרגמה גדולה הוא המחמיא והטבעי ביותר לקול האנושי, מייצר קרבה ואפילו באופן סובייקטיבי כמובן מרגש. אני אוהב להשתמש במיקרופון מהסוג הזה בצילומי הדרכות, טוטוריאלס, פודקאסט, שירה וכלי נגינה כמובן, וכשלא מפריע לי ואפילו אולי מוסיף לראות את המיקרופון בפריים. צריך לקחת בחשבון שהמיקרופונים האלו לרוב רגישים מאוד ועשירים בתדרים נמוכים, לכן עדיף שיהיו קרובים למקור הסאונד ומוגנים בפופ פילטר שמסנן עברות עם הרבה אוויר כמו בט ופיי, כמו שבטח יכולתם לשמוע עכשיו. פופ פילטר, דבר הזה, מתקינים אותו סמוך למיקרופון, $12 באמזון, סגרתם את הפינה. כמובן שאת המיקרופון הזה אנחנו צריכים לחבר לכרטיס קול כדי להקליט את הסאונד למחשב, או למכשיר הקלטה שיש עליו קדם מגבר מתאים כמו הזום H6 שהזכרנו קודם. מיקרופונים לאולפן ושוטגנים זקוקים גם לכבל XLR שיחבר אותם לקדם המגבר או לכרטיס הקול ולמכשיר ההקלטה. חשוב גם כאן לבחור מוצר איכותי שיאפשר סאונד נקי מרעשים ועיוותים ויחזיק מעמד לשנים. אני משתמש בכבלים של ונדאם וקאנר, יש עוד הרבה טובים כמו קלוץ ביורו קייבל. ישנם מיקרופונים עם יציאת USB שניתן לחבר ישירות למחשב, כמו הליירה של AKG או הבלו יטי. את המיקרופונים האלה תוכלו לחבר ישירות למחשב בעזרת כבל USB ללא כל ציוד נוסף, וזה מאוד מאוד נוח שאנחנו עובדים מהבית. אז דיברנו על סוגי מיקרופונים שונים, שמענו את ההבדלים והבנו את היתרונות והחסרונות בהתאם לכל סיטואציה. אני מקווה שלקחתם ערך מהסרטון ושעזרתי לכם אפילו קצת להבין איזה מיקרופון נכון לכם ולעסק שלכם. וחברים, מה שלא תבחרו לעשות, קחו ברצינות את נושא האודיו והסאונד בהפקת הוידאו שלכם. תשקיעו במיקרופון האיכותי והנכון בשבילכם, כי סאונד לא טוב יגרום לסרטונים שלכם להרגיש חובבניים, ויפריע לצופים ולמאזינים שלכם לקבל את מה שיש לכם לתת. אם יש לכם שאלות, הערות באלף או בעין, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, סאבסקרייב, פעמון, כל מה שאפשר, והשאירו תגובה כאן למטה, אני מבטיח לענות בהקדם האפשרי. אני סני דהרי מאודיוטוקס, תודה רבה שהקשבתם לי, ונתראה בסרטון הבא.